איך אריאל הציע נישואים לתמר? בסדר גמור. פיקניק מתחת לבית. פיקניק בים. לא, מתחת לבית, ליד הבית, הוא אמר לי. פיקניק בסדר, איפה? או בירקון או בים. נו, איפה? או בירקון או בים, אחד מהם נכון. בירקון. פעם אתה הולך עם האישה, ישראל? עוד פעם אתה לא הולך עם האישה, מה יהיה? תגיד בירקון, תזרום איתי, ישראל. בירקון? כן. טוב, יאללה, שיהיה בירקון. תשובה נכונה! היא לא הציעה לו? הם היו בפיקניק, ואז אריאל אמר לתמר לעמוד. שם על הדשא הוא ירד על הברכיים, שאל אותה אם היא רוצה להינשא לו. איך דן ותמר הכירו? אז אני לא יודעת באמת איך הכירו. נראה לי שאני יודעת, כן. בבר כלשהו בתל אביב, או באיזשהו מועדון. אני אומר שאלה בגלינה. קלה. בגלינה. הוא תקף אותו בגלינה. לא היא תקפה אותו. בגלינה! היא מצאה אותו בפח אשפה! אני יכולה חבר טלפוני? יאללה, זרמי על זה. נדב, אהלן, אין לי הרבה זמן. תגידו לי רק מי הכיר לאריאל לתמר? מהר! עדי בן גלה, תום ועוד מישהי. דפנה ותום. תשובה נכונה! מה מיוחד? בכפות רגליים של אריאל? זה אני באמת יודע. יאללה. יש לו 6 אצבעות. אצבעות לא, האצבעות לא מפוצלות. ברווז. שזה מחובר. של ברווז. יפה, נו. מחוברות. אצבעות. כפות הרגליים של אריאל גדולות מאוד. מה יש באצבעות? יותר ארוכות מהידיים. מחוברות. מיוחד מאוד בכפות הרגליים של אריאל, זה שם מסרי. לא. מה הכינוי של אריאל בצבא? צחי. למה? כי הוא צחנה, הוא... טוב מאוד! תשובה נכונה. סבתא, את ידעת את זה? לא, אני יודעת שהוא היה קצין טוב. לא, אבל את יודעת למה צחי? ולא היה אוהב להחליף גרביים. מה עוד סבתא, מה הוא לא אהב? לא אוהב להתקלח. יפה, תשובה נכונה, למה? הוא היה מצחין! אני לא יודע איך זה קשור, אבל אריאל, כולם ידעו את התשובה הזאת. צחי. טוב, ישראל, טוב, תשובה נכונה. למה צחי? למה הסריחון? הסירחון. מג'ייפון? מג'ויף. מה הכינוי של אריאל ותמר? גוש! גוש. בוש או בוש? גוש. בוש? כן. גימל. תשובה נכונה. גוש, תשובה נכונה. מה שם החתולה של אריאל ותמר? פרינס צ'ארלס קינג פרינס אלכסנדר נמשיך צ'נור. כבודו. אלכסי, לא? אלג'קו. למה אתה מתאמים מיקום? לא יפה. היא מכוערת רצח. החתולה הכי מכוערת שראיתי בחיים שלי. תכלס כן, תמר, תביני את ה... כמה כלבים וחתולים יש בבית של תמר? 7. מלא. ושני חתולים. לא. 7. וכמה כלבים? 7 חתולים. לא, זה 7 כלבים. כמה חתולים? שתי חתולים. 5, מה? 6 או 5. 6 או 5? 5. אתה הולך עם האישה? לא, נראה לי 6. אתה הולך עם האישה? אני תמיד עם האישה, אבל פה נראה לי שאולי אני צודק. וואלכ, תמיד תלך עם האישה. תשובה לא נכונה, ישראל. תמיד תלך עם האישה, ישראל. וואי, מה יהיה בבית? 7 כלבים. אוקיי. 7. יש את צ'וקו, יש את בובו. צ'יקה. אוקיי. אחריה בא יוג'י. אחרי יוג'י בא נתי. קוקו. מיילו. וג'וסי. ג'ינג'י, מיצי, שמיצי. פוצי. אני זוכר שיש שם כלב שדומה לכבש. וחתולים לא ראיתי. איזה, סליחה, ספורט? התעסקה תמר? קריקט. כינור. אתה מכיר את תמר, חברה שלנו? ברור. באולינג? אתם הולכים איתו? אנחנו הולכים איתו. אולי בואולינג. פלט? כדורעף. גולות. יש לה ספורט? או גולות או גוגויים. בטוח. אני בטוח לגבי הליכה. ספירה? סליחה? איפה? אבל אין אף אחד פה. וואלה, אתה עובר אורח אקראי. דבר עם ההפקה, היא רודפת אחרינו. יו, הנה, זו חברה של תמר. מה העניינים? וואי, זה לא יאומן, הקרצייה. איזה שאלה? אריאל לא ידע במונית הכסף. אריאל לא יודע. מי היה האח? אח של אברהם. שט? לא. אח של נועה? של? לא קין והבל. הבן של הבל או של קין, משהו? הבן של הבל וקין? כן.
דודו זר! מי היה אח של שם? מי היה אח של נוח? הבן של נוח? לא של נוח ולא? לא, מה? נוח ולא? הם לא קרובים. רק שלא נוחר כבר בצד השני. סבתא זה משונה! סבתא בטלוויזיה. אין דבר, לא. שידור ישיר. שרואה את סבא, נוחר הוא קם לסליחות. אז מה? משהו בתנ"ך. נכון. איך קוראים לנוח? לא, איך קוראים לה? איך קוראים לנוח? קין הבל והשלישי. מה השם משפחה של נוח? שט, קין והבל, הוא לא ידע את השט. אתה סגור על זה? סגור על זה. שט? מי זה שט? שט השלישי של קין והבל. מה זה? מי אלה קין והבל? האח השלישי. האח השלישי? איך הוא אמר את זה בתוכנית? מהבריאה. מהבריאה. סיפורי בריאה. סיפורי בריאה. אני מכירה סיפורי בריאה. אתם איתו? איתו. תשובה נכונה! הרבה אהבה, שתמיד יהיו לכם חיים מאושרים. שיהיה לכם מלא מלא חתולים. לא, איזה ברכה גרועה. וכלבים. ושכולם ישנו איתכם ביחד במיטה. הכי חשוב. מזל טוב. מזל טוב! מה, הראו אותנו בטלוויזיה? אז אני רוצה למסור לבן שלי מזל טוב, הרבה הצלחה, לך ולתמר, אנחנו אוהבים אתכם, זה שווה יותר מכסף, ביי! אוהבים את כל החברים שלכם, כל הכבוד.